תן לי כסף. קחי כסף. קח כסף. בבקשה. קח אתה הנה. כסף. אוקיי, לקחתי, כן. גלידה? קח. עם 100 שקל? 100 שקל לגלידה? לא, 3 שקל. 3 שקל, בבקשה. כן? בבקשה. יאללה. בבקשה. ואני רוצה גם קפה. קפה? כן, קפה שחור. הנה, קח קפה שחור. בבקשה. עם קש? עם קש. קח. קש, תודה. רוצה קש? ואני רוצה ופל בלגי. ופל גלגי? זה לא ופל בלגי, זה ופל עיראקי. רוצה בזיש? ופל בלגי. הנה. תודה. הנה. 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 רוצה עוד אחד. קח. אני רוצה סטייק עם חומוס. איפה יש לך את כל זה? אני רוצה את כל מה שיש לך שמה. חמוד. הכל. חמוד. הכל. לא. אני אשלם לך 1,000 שקל. לא. 2,000 שקל. לא. 20 מיליארד שקל. לא. 300 מיליארד שקל. לא. 300 מיליון מיליארד שקל. לא. 10 רובל? לא. רובל זה הכי הרבה שיש. לא? לא. כי לאנשים אחרים אני רוצה לתת. אוקיי. ואם אני אלך עכשיו למתחרה שלך ואני אקנה ממנו את הכל? זה בסדר. אני הולך ליוסי עכשיו, אני אקנה ממנו את הכל. טוב. אני הולך ליוסי. תראה, אני לוקח את כל הכסף שלי איתי. אני יכול לקנות את הכל? אבל מה זה? למה אתה מחזיק את הטלפון? אני אצלם אותך. אני עושה לך פרסומת. איה.